כמה אתם זה, כנס לתמונה, איי, כמה אתם נחמדים. לא מהר. לא מהר. אתה מדבר וספר סיפורים כי הכל נקלט. את הזיכרונות, עכשיו עושים כנס. זה יותר טעים. גם היינו עושים בבית אותה בית. קודם כל הם היו יוצאים שלמים. את לא זוכרת מה להם, es wird heute ganze, was ist פתאום מין קוואץ' כזה? זה לא המלנס שאני זוכרת, זה לא זה, מה יש? רגע, מי בישל את זה? זה הבת של חרית, של ינקלה חרית עשתה. נו, ומה זה? זה שוורצי יגדס, נו. אוי, הכל מספחר. אוי, זה שוורצי יגדס. רוח, כן, יהיה לנו פיות שחורים. כן? אוי, היו מבשלים את זה. תסלחי לי. אתם הולכים כל יום עם פיות שחורים, אז אבא לא נתן לבשל את זה בבית. רגע, ומה זה? אני גשמקרים בסוים כזה. זה לא טוב, זה הרזנה אחת גדולה. אנחנו יכולים לעשות. אני שילמתי $100 בשביל להעביר את זה. מה את אומרת? מה שאת אומרת? אז את יודעת... רגע, מה? קלובניק, נו. תנית קלובניק. מה קלובניק זה דתות? נו, קלובניק כן? דתות. זה קלובניק. הכנף אנחנו התפרנו. פוזם כזה. יש לנו פוזם זהו בדיוק. כן, כן. בואו זה כמו תותים קטנטנים. נו בסדר שפוזם אז היינו שם בגן ילדים, את זוכרת? אז הצמידו לכל תיירת 2 ילדים. הלכתי עם 2 ילדים, אז נכנסתי ליער, אז פחדתי לדרוך, זה היה מרבט עם פוזם כזה, עם שוורצי אגדה. ככה גובה כזה. אגרסים זה גם כן היה ביער. לא, אגרסים היה בגינה. אוי. איך בישראל אפשר לקבל יותר טובים. אבל את יודעת, איזה... כן, מה זה עכשיו, מה עשו להם? זה הקצה. לא. זה תחת המשטר הקומוניסטי, הם הצטמקו. אז אחרת אנחנו... יופי היינו קונים. שיופי לא היה איזה גן שהוא פתאום גרוף. Guten Morgen, Wolf. Nein, guten Morgen, Schiedne, geht mal von Wolfe. אבל אני זוכרת... ובדרך כלל הייתי מציעים פונט לחם. אז היא במקום, וזה נקרא היה סיטנה. זה היה לחם שחור לבן, מורב. אז היא נכנסה, והיא כל הדרך כנראה אמרה, גוט מורגן וולפה, גיט מה פון סיטנה. אז היא נכנסה, גוט מורגן סיטנה, גיט מה פון וולפה. היו סוגרים, וכל הרום היה מתפזר בבית. אז לפעמים היה נשאר איזה אוד קטנצ'יק שהיה, אז מפרצל דקוב, היו מקבלים כאבי ראש חזקים, זה מין הרלקות או משהו. פחמן, דו תחמוצות הפחמן זה היה. הבית היה סגור, חורף, החלונות אטומים, והתנור מוסק, אין עברור, אני זוכרת היה איזה חלון פיצקה לקטן, וזה היה כל האירוע. היינו כולנו מקבלים כאבי ראש. אבל אני לא אמרתי. סליחה. אני משפלגת באוזניים. זה אני לא... זו הייתה תרופה, כן, וזה היה עובר. מה הייתם שמים את זה באוזניים? באוזניים היו נתינים את הגגרים האלו, וזה היה תרופה של סבתא. ואני יודעת שאבא תמיד היה אומר לחטוף ראש. היינו הולכים, אצלנו לא היה תנור עם מים חמים או בולה. מה היה? היו הולכים פעם בשבוע לבית המרחב. אבל שקורה דבר כזה וצריך לחטוף ראש, כי אז לא היו כל כך גלולות לכאבי ראש. היינו מחממים מים ונכנסים למטבח, לא היה גם איפה... כן, בקרח היו חופים את הראש וזה היה עובר. היה עובר. אבל לא היה... יכול להיות שבינתיים... לתת בחוץ קצת אוויר צח או משהו. גם לא ידענו שזה בגלל חוסר חמצן קיבלנו את הכאבי ראש. מלנס. מה מלנס? מלנס היינו מבשלים את זה. אוי, איך אומר מלנס בברית? יש גם מילה בברית מלנס. תות, גם כן תות אני חושבת. זה תות שחור עליי, מה זה? זה תות-תה? או שותים ככה עם תה, אבל לרוב המחזיקים את זה בסוף תרופה.
שהייתה שפעת לאנשים. במקום אספרין, במקום כל הדברים האלה, זה היה מלנס עם כוס תה חם, וזה אדם היה מזיק. בסדר. מאיפה למדת עברית? מגיל בית ספר, מכינה א', מכיתה א'. מגיל 6? מגיל 6 התחלנו ללמוד עברית, היה בית ספר עממי עברית בעיירה שלי, בדיסקת. אבל כן, אפילו גם בינינו, גם כן דיברו יידיש, אבל בקן וברחוב עם ילדים גם עברית. מגיל בית ספר, מכינה א', מכיתה א'. מגיל 6? מגיל 6 התחלנו ללמוד עברית, היה בית ספר עממי עברית בעיירה שלי, בדיסקת. אבל כן, אפילו גם בינינו, גם כן דיברו יידיש, אבל בקן וברחוב עם ילדים גם כן דיברו עברית. א' הם הפוכים, במקום ככה כתבתי ככה. אני זוכרת את הבכי שלי, אני לא אשכח את זה. זאת אומרת, אסור לקרוא את הדף, צריך לקנות מחברת חדשה. טוב, אבא ראה בעוני, אז הוא ניגש מסקולדה לגי כיפני המחברת, תלכי לקנות מחברת אחרת. עכשיו לשבת שוב שעות ולכתוב אלפים כמו שצריך. זה אני זוכרת את השיעור הראשון שלי באלף. אבל מיד כבר לא כתבתי הפוך שום דבר. הילדים לא כותבים לפעמים סגירות כתיב. אצלי לא היה דבר כזה. מנאיפה, ממה, אני לא יודעת. הרי העין בטלה עכשיו עין, ואלף זה אלף, אז מי יודע לבתי עין ככה, או אחרת או אחרת, שום דבר. אבל אצלי, היו הרבה מתיקים ממנה, אלה שישבו על זה היו מתיקים ממנה. הקרא, היה המורה מקריא איזה סיפור, כל אחד היה צריך לכתוב את הסיפור. זה נקרא היה שיעור בברית, אני חושבת. לא, היו מקריאים משהו והיו כותבים כתיבת תמה, זאת אומרת. כתיבת תמה. הוא היה מקריא ואנחנו היינו צריכים לכתוב. לפי זה. ואחר כך הוא היה בודק למי שהיו שגיאות, למי שלא היו שגיאות, והיו מקבלים ציונים. כן, ואני זוכרת השקט הזה בזמן שהוא היה מקריא. הוא היה מתהדר בין השורות, ומקריא לאט לאט, בכל זאת היינו ילדים קטנים. ואוי, היה נגמר השיעור, איזו שמחה זאת הייתה, כי היה מין מתח בשיעור. זה לא היה... הרי אצלנו לימדו גם גרמנית. אני זוכרת צבא שלימדו גרמנית, אני למדתי גרמנית בית ספר. אני לא זוכרת את זה. אני זוכרת נגיד... כן? כן. אולי. אני לא יודעת, באיזה כיתות יותר גבוהות, אני כבר לא זוכרת. ליטאית. או ליטאית. לא, ליטאית לא לימדו בבית ספר יהודי. היו גימנסיות ליטאית. אחרי לימדו גם ליטאית, היה שיעור בליטאית. בכיתות יותר גבוהות. אבל אני למדתי גרמנית. אני זוכרת, ולא הכתיב הלטיני, הכתיב הגותי. הגותי. עכשיו ההורים או האחים? דוב. ואחר כך אני, ואחר כך הגברת הזאת. וצילה והנהלה. כן. וכולנו היינו שנה וחצי. כן, אבל עברית ידעו כולם. כולם בטח. ואיזה כתב יד זה היה התחיל מהחדר. אוי, איזה כתב יד. ואחר כך... ולסולבת אני לא זוכרת, אבל לחווה הייתה כתב יד, ולברק היה כתב יד. כולם היו כתב יד יפה. גם לי יש כתב יד לא כל כך רע. ושם גם כן, תמיד היה המדריכות שלנו, שהן היו יותר מבוגרות, אז תמיד קודם כל העיקר הנושא זה היה לארץ ישראל. זה התחיל מגיל 6 ועד שאנחנו עלינו לארץ. לנסוע ליישב את השממה. כן. אני זוכרת שהייתה בזמנו הרי לגאול את האדמה, אז מה צריך קרן קיימת. הייתה קופסה כחולה, והיינו כל שבוע זוג הולכים לאסוף כסף בקופסה שלה. ולא היו הולכים לקרן היסוד? קרן היסוד היה כבר יותר מבוגרים, אנחנו יותר הקטנים, היינו מתעסקים רק עם הקרן קיימת. במעון של השומר הצעיר הייתה קופסה. כל בית הייתה קופסה לקרן. כן, כל בית היה, ואחר בלהוריק היינו הולכים. הרי כל אחד ידע שצריך מוכרחים לתרום לקרן קיימת, כי זה גואל את האדמה. בלי זה אי אפשר לקנות אדמה, בלי זה אנחנו לא נוכל ליישב את הארץ.
אני זוכרת, זה כל כך חדר אל ליבנו, וזה אולי היה הקשר הראשון עם הארץ. טוב, לארץ תכף נגיע, זה חלק מאוד נכבד בעבודה שלי. רק עוד רציתי לשאול בקשר לשמות עבריים. נתנו שמות עבריים? נתנו שמות, לא חשוב עבריים, נתנו שמות על אנשים, קרובי משפחה שמתו. כולה, אני לא יודעת על שם מי, גם כן איזה סבתא בטח. אף אחד לא יודע על שם מי אני. אף אחד לא, גם אני לא יודע. אני יודעת מי על שם הסבתא. קראו לי רייכל בכלל. רייכל. אז כשיצאתי מליטא, אחרי שעברנו, לא היה לנו צרפתיקת אישור לעלות. אז הוציאו אותנו ללטביה, היינו בלטביה. כמה בחורות באנו ללטביה, אין רייכל אחר. ומיד אני רחל. ובאמת איך זה בכלל לא הלכתי למשרד פנים בשום דבר כלום. כתבתי לרחל ושום דבר. הרי את באת לארץ, אז בניירות היו כותב רייכל. בניירות שלי. רחל, אני חושבת שגם כבר רחל, כן. אוי, יפי. אולי אצל הלל שוורץ. לא, אני חושבת שלא. לרוב בעיירות קטנות היו נותנים השמות על שם קרובי המשפחה. ככה זה היה נהוג, וכאילו להנציח את המשפחה. מסורת, הוא באמת נתן על שמות של תנכיים, או סתם איזה שמות שהוא המציא. הוא היה מורה. איך קראו להם? יוסיפון. יוסיפון. שם יוסף יוסיפון. יוסף טרומפלדור. הילדה זהבה. זהבה זה אותו השם כמוני. ובן עמי? כן, הוא היה היחידי, בוא נגיד ככה. זה היה כבר הדור אחרינו. אבל הדור שלנו לא יודע שמות עבריים. המורה שלי, לפעמים אני מתביישת לספר, הייתה לו מין אהבה אליי שאני לא יודעת במה זה יתבטא. זאת אומרת, הוא היה עוד רווק אז. קודם כל, הוא בא אליי יום אחד, איזה מי שם יש לו גולדה? למה זה כזה? אין לך עוד שם? הוא אז לא ידע שפה תהיה ראש ממשלה שיקראו לה גולדה מאיר. אז אמרתי, לא, אז באתי הביתה, אמרתי, אבא, יש לי רק שם אחד גולדה, לא, קוראים לה גולדה רבקה. אז אני באתי שם, והוא בעצמו מיד שנה, הרי היה, איך זה נקרא? יומן, כן? אז הוא מיד שינה ביומן מאז... ליטובות רפובליקה. בחיי. וסרנו פסס. זה מה שהיא... וזה צילם אותי מיכה סלט, התמונה הזאת. הליטאי וזה מיכה סלט צילם, אה? כן. את זוכרת את המומנט הזה שבאת אליו? וזה איזה פספורט ישראלי שזה בוטל ויש לי אחר כבר. יפה מאוד. Was Kinderliste, was wie kannst du das gesagt? רייכל, זה בליטא. את יודעת בזה יש לנו משרד הפנים בליטא אחרי מיכה. כן. כן, לא חמש, לא, 16. אז כתבו בעץ שטובלים בדיו. והייתה לו... את זוכרת מה? הייתה לו חברה. מי זאת? אני חושבת. אחרי מי? אחרי החתן, אחרי העגלה, שהביא אותו לבל. בבל היה מסלד ברזל, נו, רכבת. רכבת, כן. אז היינו הולכים עד מאחורי יער, שם היה מין רחוב, חולות, לא כביש, לא שום דבר, ככה היינו. הברוק, הברוק. סניבנקנברוק דור. ססקמסטה. לא, שם היו הולכים לו. כן. את מדברת על שמלווים את אברהם סלאפ כשעולה לארץ ישראל. כן. וזה נזכרת. את יודעת איזה מורה זה היה שמישהו היה עולה לישראל? זה היה כל ממש... העיירה הייתה מתאספת. והיו הולכים אחרי העגלה כמו... אחרי מטרו. מה זה, אין מי שאני חושבת מי הכי מבוגר עד הכי צעיר. כולם זה היה מאורע יוצא מהכלל. ואלה שאלו קודם כל, כינו בהם באופן, מה זה כינו? עולים לארץ ישראל, הרי כולנו, רק חלמנו על זה, מגיל הכי צעיר ידענו שזאת הארץ הידעה שלנו ואנחנו נבוא לשם, ופתאום מישהו קם ונוסע לארץ. ואני זוכרת, היו גם כאלה שהם חזרו מהארץ.
באותם השנים. זה זיבטל, נו. לוי. את יודעת מי זה הזיבטל? מאיר לוי. הוא היה קטן, נמוך כזה, והוא היה רק 7 חודשים בארץ. והוא עוד התפגר פה, כי לא היה לו מה לאכול. אז עבדו בכבישים. בר לויט לא חזר. בר לויט חזר, וזה... והוא היה 7 חודשים. עוד משודרה, 3 חזרו אז בר זה הייתם, יכול להיות שהוא לא היה חוזר. טוב, הוא היה באמת הוא היה גם חלוץ אידיאליסט ויוצא מהכלל. אצלנו. אין לנו לב גורדון. יהודה גורדון, בטח. אין. עם ציפי הנה. האח של ציפי הנה. אנחנו צריכים ללכת אליה. אני לא יודעת שהיה לה אח באיג'וסיית לציפה הנה. בטח, ואחר כך עלה ל... בוצעה גורדון. הוא גם היה, הוא חלק מהזמן גם לימד, לפני שקם בית הספר, הוא לימד עברית. בטח. אני לא זוכרת. אולי זה יותר מאוחר. תראי, אל תשכחי בני כמה אנחנו היינו באותם השנים. בני כמה, איך אפשר לזכור את כל זה? בהשמחי והעיקר, רציתי לראות איך שהם ייפרדו. עם החברה שלו, זה היה זאת הייתה חברה. עידה. זאת הייתה דודה של רחל סלובה, היא הייתה מהאליטה של העיירה בכלל. עידה יופי. עידה יופי זאת הבת של התוכן. והתוכן, היה העשירים של העיירה. מה זה למי שהייתה תחת? והיא הייתה באמת די יפה והייתה אלגנטית מאוד. שמנמונת. מה פתאום? עידה הייתה לו. אני חושבת החדר שלה אצלם שם בבית. טוב, וספרי. אני לא חושבת, טוב, התנשפו. ליד היה אז מודרני, היה יפה. אחר כך כל אחד רק ריחם עליה. מה יהיה עכשיו? איך היא תהיה בלי אהבה? איך היא תחיה בלי אהבה? נסע ושכח עליה. נתן עם בחור, כאילו, נישואים פיקטיביים, הוא חללות. אמרתי, לא, יש אפשרות כבר להגיע לארץ, כאילו, משהו היה בורח פה. אחרי שנים נורא הצטערתי, מה יש, הייתי יכולה לבקר בעוד הארץ ולראות עוד משהו, אבל באותם השנים שום דבר, אם רק אפשר היה לעלות. לא, אז ישבנו כמו בובה לך 4 חודשים, ורק אני עליתי כפליטה. אבל זה היה מעניין. כפליטה גרמניה בכלל, כיהודה מגרמניה. כי הייתי בלונדינית עם 2 צמות בלונדיניות, וידעתי קצת גרמנית, ושם היה אחד שליח בריגה מהארץ, והוא נתן לי סרטיפיקט לבד, וכולם, כאילו מה זה, כולם שם יצטרכו להתחתן, פיקציות לעשות, אבל אני עליתי לבד. גם אני וליטי התחתנתי, ואני מחאת, הגענו לארץ כמה זמן, קיבלנו גט וזהו. טוב, בצורה כזאת ניסלו את הסרטיפיקטים, במקום אדם אחד היו עולים 2. מקבלים כל מיני חוברות, ושירים, וכל השירים היו רוסיים. איזה שירים שקשורים בארץ? מה, אני... כבר לא זוכרת. טוב, אנחנו שם... אבל הכל שירים מהארץ. כן, בכל הרי כל... תראי, הרי היו מגיעים שליחים מהארץ. והיו עוברים בכל העיירות הכי קטנות היו מגיעים. אני זוכרת, זאת הייתה חוויה בלתי רגילה שהיה בה שליח מהארץ ומהקיבוץ. והיה מתחיל לספר על הקיבוץ, תיארו את זה בצבעים כל כך נעימים וכל כך מושכים, כי חשבנו זה באמת, אנחנו באים לארץ זבת חלב ודבש. זכור לך שבא שליח מסוים? מה הוא סיפר בדיוק? יעקב גוטליב היה, אני זוכרת שהיה אצלנו בבית, ודניאל פוחובניק היה אצלנו בבית. אבל זה לא מהארץ, זה מליטה. מהארץ הם כבר הגיעו. מה פתאום? דניאל פוחובניק לא, אבל זה יעקב גוטליב. הרי עבדה שם במטבח ואני הייתי גם כן. בבירשטיין. בירשטיין, אוי איזה היה. העיקר באה שם אחת טבחית למד אותנו איך לבשל. טבחית מהארץ. מהארץ. אז מה שעשתה, הכל זרקנו. יש היה נכון על זה. תראה, בליטא לא אכלו כל כך ירקות, ובארץ אכלו הרבה מאוד ירקות. שם אכלו מה זה שמנת. שמנת מתוקה ובכוסות. ובשר, בשרים ו... זכור לכם ששליח מסוים בא אנחנו עברנו שום משברים שבאנו וגרנו באוהל
ולא היה כמעט מה לאכול, היינו רעבים, היינו צעירים, היינו עובדים 8-9 שעות ליום. אז היינו נכנסים למטבח, אז היה, הכי זול היה שמן וסוכר. זה היה כבר בארץ. בארץ היינו מתגנים לחם ושמן, וזה היינו אוכלים לחם עם תפוזים. אבל מעיתונאים, מה מהם גרנו בו, כמה פעמים העולים עפו לנו מעל הראש, ולא היה אפילו איפה להיכנס להסתתר מגשמים הכל, אבל קיבלנו את זה כל כך תראי, השליחים שהיו מגיעים, אז הם היו מספרים הכל מה שהולך ונבנה פה. מה למשל? על סלילת כבישים ועל עבודה עברית בפרדסים ועבודה עברית במקומות אחרים. אם זה היה באופן כללי, אם זה היה על קיבוץ, היה מספר על צורת החיים בקיבוץ. אמנם הם לא ייפו שום דבר, סיפרו בדיוק את המציאות. בזה מה שאנחנו הגענו, לא היינו מאוכזבים. ידענו שנצטרך לגור באוהלים, ידענו שנצטרך לעבוד קשה. היא מספרת... זאת אומרת שהם כן סיפרו לכם על התנאים הקשים. איזה שאלה, אבל זה לא הפחיד אותנו, קודם כל היינו צעירים. והיינו מלאי אמונה שאנחנו הולכים כל זה לשנות, זאת אומרת, לבנות את הארץ, שנגיע לתנאים הרבה יותר טובים, כן? שנוכל גם לקלוט את יתר האנשים שמחכים לזה. סוף כסוף אנחנו הגענו פה לפני 50 וכמה שנים, זה הכל עוד היה בוסר, אפשר להגיד, שום דבר. אבל אנחנו, כיוון שהיינו צעירים והיינו מלאי אמונה, לא הפחיד אותנו שום דבר. ואחרי שאכלנו את הלחם והמטוגן עם השמן ומקות, עוד היינו הולכים לרקוד לרקוד, ואחר כך היינו הולכים גם לראות לבלות. מה הייתם רוצים? עד חצות. הורה או ריקודים מתוקים? הורה, לא. הורה וקרקוביה. קרקוביה, פולקה והורה. זה היה. כן, זה שלוש ריקודים. לא ואלס ולא טנגו, באותם השנים לא. לא. שנים יותר מאוחרות, כן, אבל... אחר כך עוד היינו מבלים עם בנים, לכל היה זמן, לכל היה כוח. הייתם מאושרים? מה זה כן. מאושרים? באמת, אז כל כך מצא חן בעיניי. אני נכנסתי שמה בגבעת חן, רואה מושב, אני שהממטירה הסתובבה, זה עשה לה רושם כל כך... כל דבר שראינו פה משהו חדש, בשבילנו היה עולם ומלואו. כיוון שידענו שליטא זה לא שלנו, ליטא זה לא בשבילנו, אנחנו צריכים להגיע לארץ שלנו. הארץ המיועדת לעם ישראל. לא, אנחנו, תראי, אם מכניסים לחומר מגיל הכי צעיר, את חיה עם זה. זה היה, אני זוכרת שהיום שגם כן היא מספרת על איך שאבא שלה עלה לארץ, אני זוכרת איך שאני עליתי, אז קודם כל בדוסיאט, הרי איך היו נוסעים מדוסיאט לעיירה אחרת, בעגלות. אבל כשאני עליתי, היה כבר אוטומסה אחד. אוי, אני עליתי באוטובוס, רבקה. את עלית באוטובוס? אני נסיעת לקורנה, נסעתי באוטובוס. אוטובוס היה. זה היה אוטומסה עם שתי קבינות, רחל. אוי, רבקה אוטובוס. אוטובוס עם ברוך קרוט, היה נהג. נהג אוטובוס. היה נהג, אבל אני זוכרת באוטומסה. מאחור היה אוטומסה, בקדימה היו שתי קבינות, היו יכולים לשבת אני זוכרת אותו. 6 איש. אז לא יגעת על אותי, למשל. לא, לא היה זליקסון, ממש שם הייתה תחנה. היה זליקסון, בדיוק, היה שם הייתה תחנה, ושם באו מהעיירה ונפרדו ממני ונעלית על האוטובוס. עליתי על האוטובוס. ואז הייתה בתיה בהכשרה. בעיירה, בדיסת העיירה, כאבא והנהלה. ואני זוכרת שאני הפרדתי מהם, ולא קראתי לי שזה יהיה הסוף, כי אבא הוא חיכה רק שאנחנו נעלה, ואחר כך היתר, והוא ילך אחרינו. אבא תמיד אומר, לראות אבזים בארץ ישראל, אז הוא לא ידע שאבזים עוד לא רואים, אבל בליטא זה היה דבר כזה, רק להגיע לארץ. טוב, אני... מה יודעו, שהבן כותב, אנחנו מייבשים ביצות. אז הוא אומר, מה זה פתאום ביצות הם מייבשים? מתי הם מייבשים ביצות? באמת, היה לכם קשר עם אנשים שעלו לארץ? הם היו שולחים מכתבים? הייתם כותבים להם?
הביתה, איזו שאלה. את יודעת מה זה שהיו מקבלים מכתב ממנה? אז אצלנו, בהפרש הבית שלנו היה מין כמו חטא. בית שלנו, בית של אלו, של קגן ועוד, ואבא היה עומד על המעקה וקורא לכולם את המכתב, היו מתאספים לא רק השכנים, אבל אני חושבת מי שהיה לו רק מחשבה שאיזה קשר לארץ היו באים לשמוע את המכתבים. על החיים בקיבוץ, על העבודה, על הבילויים אחרי את מי שהיינו פוגשים, הרי היו פה אנשי העיירה שלנו. אז כל פגישה עם זה שנה, שנתיים לפנינו, זאת הייתה חוויה. וכל זה היינו, כי היה קשר בין כל אלו האנשים. קודם כל זאת הייתה עיירה שמאוד התקשרו אחד לשני. אז אם אני הייתי כותבת דרשת שלום שפגשתי את זה ואת זה, אז זה מיד היה מגיע להורים שלו בדזיאת, אז אם יש מכתב הזה כבר אולי היא כתבה משהו גם על הבן שלי, אולי היא פגשה אותו. אז אני הייתי כותבת יותר. ובכל זאת אחר כך גם כן, כיוון שאנחנו היינו פה עסוקים וטרודים ועבודה וחיים חדשים והכל, גם אני הפסקתי כל כך לכתוב. אז אני זוכרת באחד המכתבים חוות כותבת לי הפתיחה בה, רבקה, הרי את לא מזמן עלית לארץ וכל כך הבטחת לנו שאת תמשיכי במסורת הזו של כתיבת מכתבים. בכל זאת גם ממך כבר מגיע לעתים יותר רחוקות. היו בחלוץ, צריכים לעלות לארץ. אין לנו, לא היה לנו עתיד בליטה. על אף הכל שאנחנו לא כל כך הרגשנו אנטישמיות, וסוף סוף, תראי, אנחנו גדלנו בעיירה שהייתה רק מיהודים. אולי אחד, שניים היו גויים שגרו בעיירה, אבל כל העיירה הייתה יהודית. אבל התחנכנו על אותו הסיפור היפה שיש לנו ארץ אחרת, ארץ שמיועדת לעם ישראל, ואנחנו צריכים לחיות שמה. לא, חוץ מחגים, חוץ מחגים, ראש השנה, יום כיפור, סוכות, פסח, אבל כל יתר החגים לא. אצלנו ברעננה וזה לא ברעננה, זה מדובר בחוץ לארץ. על חוץ לארץ היא עוד מדברת. על העיירה. החגים, בטח שהיו כן, אז כל חג, איזו שאלה. זה מה שאני שואלת. בחוץ לארץ בטח, או פסח, בסוכות בכלל, אז אצלנו הייתה סוכה בנויה ככה, כל השנה זה היה מין ורנדה, זה קראו. אז כל השכנים, הגברים היו יושבים בסוכה, וכל האנשים אכלו בתוך הבית, כל אחד היה מביא את התבשיל שלו, את זוכרת? חייתמה, ואבא שלה וכל השכנים. ואיך ארץ ישראל נזכרה בחגים האלה? זאת אומרת, אני רוצה להתמקד לא בחגיגת החגים, אלא בארץ ישראל, בהשתלבות של המומנט הזה בחגים. בארץ? לא, בחוץ לארץ. בעיירה. אני יודעת אם הדור היותר מבוגר הזכיר כל כך בזמן החגים. לא, זה היה חגים דתיים. חיים דתיים, לפי הדת היהודית. אבל אנחנו בכן אולי היינו יותר מזכירים, כן, את החגים האלו כבר מבחינה אחרת, אבל ככה בבית הציונות. אבל להגיד שאני זוכרת עכשיו איזה שירים שרנו שירי ישראל, ארץ ישראל. כי לרוב אם היה מגיע איזה שליח, אז הוא היה מביא איזה שירים, ולפי זה שרנו. אבל החגים הילדים חלקו יתים ההורים אותו הדבר. אבל ט"ו בשבט למשל, שהוא חג לא דתי מובהק, באופן מובהק, הוא ממש קשור לארץ. אני לא זוכרת שחגגנו פעם ט"ו בשבט. ט"ו בשבט אולי היינו אוכלים בוקר. וחנוכה היו... כן, אבל גם זה היה... כן. בקן, למה זה באלו? לא, אנחנו לא היינו מעורים כל כך בחיים בעיירה. היינו בתור ילדים, היינו תורים. בני 14, 15, 16, מה היינו מורים? היינו הרי בקן, הולכים לקיבוצי קן, זה היה נקרא לספות, טיולים ובילויים, פגישות. שירים הצחקת? אורי, בן לו היה. בן לו היה לי, אני זוכרת את זה. זה על שפת כנרת? כן. אבל שרו הרבה שירים זה... קשור לישראל. כן, אבל הייתה מנגינה רוסית להרבה שירים. ויאנקל אחרית. מה היה? קול.
אלט יוצא מהקרפה, ויאנקל החריץ שהיה בא לחופשה בקיץ מהאוניברסיטה מקובנה, והוא היה מעביר אותנו קיבוצי קיין, זה נראה לי כאסיפות קיין, אז הוא לא היה מתחיל אז אני לא הייתי שרה איזה שיר. נו, נשמע אותה. ואני נורא התביישתי, אז היו יוצאים חושך, הייתי שרה, אז היה עושה, אני לא אשכח את זה. ילדים קטנים, לא ראו את זה. בארץ? בארץ, אני הייתי עננה ברעננה, אז כשאנחנו היינו הולכים לגבעת חן לעיירה, היה שם קופת חולים. וזוגות צעירים, בגישת כבר לא ראית כל כך הרבה. בגישת לא? זוגות צעירים עם ילדים קטנים, זה עשה לרושם כל כך. אצלנו נדמה לי הכי קצת של... כן, אבל לא בעיה, גם כן לא היו כל כך. לא היו כבר. לא היו, אבל המונים, כי הזקנים לגמרי לא היו זקנים, אבל... לא, איפה היו זקנים? איפה? נראים, באותם השנים, אני חושבת 50 כבר, בשבילנו היו זקנים. לגמרי... אבל אנשים מבוגרים, בעלי זקן, לא ראיתם פה בארץ? לא, לא בארץ, לא בקיבוץ. אני זוכרת שהגענו פה והגיעו הורים ארלוזורוב נרצח. של העגלונים, נו, ללילה. כן? שם היו ישנים, ושם היו שותים תה, אוכל, הכל. איך קראו לו? הסבא של הנשיא שלנו בדגל. כן, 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 כן. כן? ודאי. סבא של הנשיא הוא ליטאי. כן. הבת דודה של הרצוג. כן. אז האימא שלה היא גרה בדגל. זה הרי גם בן דוד של יצחק. העיקר במיעוטיין כבר נסענו עכשיו באוטובוס או משהו עד דאוקשוס, נין. נסענו באיזה אוטו מסע, ושם כל הנהגים של האוטו מסע זה היה בדאוקשוס. גם כן זה איך אפשר לראות כמו פה בחיפה תאובורה. כל הרחוב הזה שם היו ושמה, שבאנו לשמה ומשמה הלכנו ברגל עד סלבודקה. אחרי הגשר שמה באנו אוי, איזה רושם זה עשה, אני בכיתי כל היום, אמרתי, אני לא חוזרת, הוא מחר ברק. כן. ושם זה עשה רושם טוב. מה? זה עשה רושם טוב, את אומרת, עלייך. רושם היום. למה? אוי, זה היה עוני והיה איזה מיטות ואיזה... לא, אי אפשר לתאר את זה. אבל איזה תנאים ואיזה מטבח ולא... בית החלוץ מה שהיה? זה היה בית החלוץ מה שנקרא היה. זה קיבוץ הכשרה. קיבוצי הכשרה. אז אני כמה זמן אחר כך עברנו דירה אחרת. דירה אחרת, אני חושבת שהייתי שם איזה חצי שנה, או יותר שנה. אחר כך אמרו שאולי תקבלי סרטיקה. אז נסעתי הביתה, אני חושבת. חיכיתי איזה זמן, לא היה, נסעתי שוב פעם ושלחו אותי לרדווילשוק. רדווילשוק הייתה ליה ברקוביץ', ההורים של ליה ברקוביץ'. לויט. לא, קראו לו לויט? לויט, גטל. גטל. גטל וניסלן. גטל, כן. גם כן לא, אצלנו לא כולם ידעו אפילו עברית טוב. זאת גוון דר פיטר גרייסן. שם הייתה דבורה של דברלה, והיה שם... זה שרה כך. לא, אצלנו בהכשרה דיברו עברית. אני לא זוכרת, באמת לא זוכרת איך שדיברו עברית או יידיש. ביאנישק. ביאנישק? יאנישוק, זה לא היה, זה היה איזה 4 קילומטר באחוזה של גרמניה, אחוזה גדולה מאוד. ושם בעיקר היה עבודה של סלק סוכר, זה עבודת פרח, היינו חוזרים בנות 18 עם גגות שבורים, כי אנחנו לא יכולנו להדביק את הכסף של הגויות. אני הייתי ברבקה בעוד אחת חצי מטומטמת כזאת. רבקה הייתה אז איתך? לא. אני בכלל לא הייתי עם רבקה באף מקום. רק בחוץ לארץ? רק בריגה. היו אז שם 9 בחורים, ביאנישוק ו3 בחורות. אבל היו תנאים, אכלנו טוב מאוד והכל. אני שם בקולקטיב בארץ. זה היה כל הקיבוצי הכשרה האלו.
ואת היית משוברת העיר היחידה, וכל היתר היו חברי חלוץ. כן. אבל דיברו מתישהו על אידיאולוגיה, על מה שום דבר. לא יודעת, לא שיחות ולא בירורים, רק לפני שהיו צריכים נניח לקבל אישור עלייה. אישור עלייה, אז היו, איך קוראים לזה? אפייה? אופייה. חרקטריסטיקה. כן. כן, אופייה. אז לא לכל אחד היו נותנים רישיון עלייה. כן, רק אדם שהוכיח את עצמו, כן, אז כל אחד היה, נו, מנסה להוכיח את עצמו. כן, מאפיין את ולא פעם נשאר לשם אנשים שהם יוכלו להיות אנשים טובים מאוד פה בארץ, ונשארו ונספו את היטלר, אבל טוב, לא ידעו לענות גם על שאלות על ציונות, על תולדות ההסתדרות. לא. היו עושים לכם מבחנים כאלה? לא מבחנים. לא. הרי אנחנו חיינו עם אנשים כמה שנים, היא אומרת כמעט, אני חייתי עם אנשים 4 שנים, אז הספקנו להכיר את האדם, איך היחס שלו לעבודה, היחס שלו לחברים, היחס שלו לרכוש, לכל הדברים האלה, כל האופיינים האלו שאדם צריך היה... מה הביא אותו לחלוץ. כן. שצריך היה לאשר לו אישור לעלייה, כי אני אומרת, הסרטיפיקטים היו מאוד יקרים והיו מעטים מאוד, אז רצו לבחור את האדם הכי טוב, שהכי מתאים לחיות בארץ. אנחנו היינו מתאספים, נגיד היינו 60 איש, אצלה היה יותר, אני הייתי בקיבוץ הכשרה של השומר הצעיר. אז היינו 60 איש, זה היה כבר הרבה מאוד אז. היינו מתאספים, ידענו הגיעו 4 סרטיפיקטים, אנחנו צריכים לאשר את מי יעלה, מי לא יעלה. היינו יושבים ערבים שלמים, ואמרנו, אדם זה צריך לעלות, וכל אחד היה מביע דעה עליו. אני אומרת, זה היה כל כך אכזרי ממש. אבל אולי כיוון הלחץ הזה שלא היו מספיק סרטיפיקטים, וצריך היה לבחור את החומר הכי טוב, אולי בגלל זה אנחנו עשינו, וזה עכשיו שאני חושבת על הדבר הזה, אז אני חושבת שזה היה ממש אכזרי. כי אנחנו, אני לא יודעת, אנשים, לפי זה מה שאנחנו שפטנו אותם, זה היה לשבת או לחסד. זה היה נורא. אדם טוב, אדם שיש לו יחס חיובי לאנשים, אדם שידע להתמסר לעבודה. כל הנתונים האלו, מה שחיי חברה, היו כאלה שהיו מסתגרים, לא עניין אותם חיי חברה, היו גומרים לעבוד, היו מסתגרים לאיזה פינה וגמר. כל הדברים האלה אפיינו את האדם, ולפי זה אנחנו בחרנו. אז סופי התחיל לספר, בעיירה שלנו, לא כל אחד גמר בית ספר והתיישב. העובדה שהיו אצלנו די סטודנטים שירצו ללמוד, וגם אלה אני למשל, אגיד לך באמת, אני לא יודעת מאיפה היה לי האומץ הזה. בגיל 11 גמרתי בית ספר, החלטתי שאני רוצה ללמוד הלאה. ולנו לא הייתה אימא, מי שאפשר היה לגשת אימא, אני רוצה, תסדרי לי, תעזבי לי, משהו. ניגשתי לאבא, אמרתי, אבא, אני רוצה לנסוע ללמוד. הרבה כסף לא היה, כי כפי שאמרתי לך קודם, לא היו אנשים עשירים עוד אצלנו. אבא גם היה לו חנות, אבל מזה קשה היה להתקיים. היינו מקבלים גם עזרה מארצות הברית. טוב, הוא לא התנגד, אבל הוא אמר, איך תבצעי את זה? אני זוכרת שלקחתי את לא היו אז מזוודות בבית, היה סל מנצרים. לקחתי את הסל ושמתי לי את כל הבבחס שלי, אני אפילו לא יודעת מה כל כך היה לי, כי אנחנו היינו 6 בנות בבית, וכל הבגדים למעשה היו משותף של כולם. אז הרסתי לי משהו, באתי קצת, עזרה לי אחותי הגדולה, ואבא הלך אל הגוי, והגיע עגלה עם סוס, ונסעתי לוציאנה ללמוד. אני זוכרת שחווה נסעה איתי, אחותי השנייה, ועברתי בחינות והתקבלתי לגימנסיה. למדתי שם, זה היה רק 5 מחלקות. את לא חשבת שהלימודים האלה יעקבו את העלייה שלך? טוב, אבל אני הייתי עוד צעירה מדי בשביל עלייה, הייתי רק בת 11. אבל זהו. קודם כל בת 11 לעזוב את הבית, ללכת למקום, ידעתי שיש לי קרובים בדאותיאן, כן, ואני יכולה להיות אצלם. אבל להגיד לכם את לאחר שנים חשבתי מאיפה היה לי החוצפה הזאת, העוז הזה. באמת, לצאת להם, אבל יצאנו 3 בחורות היו. הייתה איתקה חרית, האחות של ינקלה,
והייתה רחל סלומון, שלושתנו יצאנו, ובאמת שכרנו דירה וגרנו כולנו יחד, אבל זה הייתה העזה. הסטודנטים היו למשל ינקלה חריט וויסקולסקי היו, והם כבר למדו, אבל איפה למדו בגימנסיה אני לא יודעת. מה? איפה ינקלה חריט בפוליטוכניקום בקובנה. לא, אבל את הגימנסיה איפה הם גמרו. כנראה בויטיאן גם כן. אולי ברקישי? אולי גם כן אולי בקובנה. ברקישי. טוב, אחרי זה 5 מחלקות גמרתי בויטיאן, אז שם... איפה אתה היית בארצות הברית? אני הייתי פעם ראשונה, זה היה בניו יורק. אז היינו נפגשים מעט מאוד עם ישראלים, אז ככה. בדרך כלל, הרי הפעם הראשונה שנסעתי זאת, הייתה לי חוויה קשה מאוד, אז שיצחק נפטר. מעט מאוד נפגשנו, אז זה היה השבועות הראשונים שאנחנו רק הגענו. אבל אחרי זה הייתי כבר פעמיים בקליפורניה. מה אני אגיד לך? היה לי כאב לב כזה שמה להיות נורא. מצד אחד הרי רציתי לראות את הנכדים שלי ואת הבן שלי, אבל ברגע שבאתי וראיתי את כל העוזבים האלו מהארץ, וראיתי שהם חיים את החיים בארץ, כל השירים וכל החגים וכל השיחה זה על הארץ, והם יושבים שמה. אני בדרך כלל תמיד ישבתי מהצד, לא רציתי להגיד שום דבר. אבל פעם שהייתה פתאום התחילה ביקורת על מה שנעשה פה בארץ, אז אני קמתי ואמרתי, ישבו שכך משפחה אחת, אחד רופא ואחד מהנדס ואחד מחשבים, אנשים ככה בעלי ידע ואנשים חשובים. אמרתי, תגידו לי, אתם יושבים פה, כל אלו לא היו יושבים בארץ, היכולים לשנות משהו. זה מה שאתם באים עכשיו ביקורת, זה לא טוב בארץ וזה לא טוב בארץ. זה טוב לשבת פה לבקר, אדרבה, תבואו שם, תראו את המציאות, אולי תשנו משהו. זאת הייתה פעם. על אף הכל שהבן שלי אמר, אמא, יש פה אמהות, יש פה עוד חצי שנה, יש עוד שנה, אני לא. לי מספיק, רציתי לראות אתכם, לי קשה לראות את כל היורדים האלו. והיו שם אלפים יהודים, וחלק גדול יורדים, וחלק כל שירי ישראל והקומזיצים והכל זה כמו בארץ. את יודעת, הייתה לי הרגשה שאני בקיבוץ, אבל הכאב שלי היה שזה כולם יורדים. ככה ויורדים, וביניהם גם הבן שלי והבת שלך. אבל מה אפשר לעשות? הם... מישראל? מהקמת... כי אני ידעתי מה זה שמחר כבר תהיה מלחמה על כל הערבים הרי. אני זוכרת איך שרקדו בחדר אוכל. זה, את מדברת על 29 בנובמבר. כן. ישקה כבר היה בארץ, אני חושבת. זה היה ב-47. ישקה היה בגרמניה. ב-47 היה בגרמניה? כן, בטח. נכון. ישקה לא היה בבית. שאישה אני יודעת מה יהיה עוד מעט מלחמה. אני גם כן רקדתי בשמחה כזאת. ולמחרת הרי פרצה המלחמה. צבאות הרב. לא, צבאות הרב. אני זוכרת קודם כל איך שפעם ראשונה שהכריזו איך שאנחנו קפצנו לחדרים בצעקות כאלה בשמחה כזאת. יצאו אנשים בכל החדרים ורצו לחדר אוכל. בן רגע זה התפשט שרק נודע. והתחלנו לרוץ לחדר אוכל, ולא יודעת אם היה מי שינגן, אבל בשירה אדירה פרצו באור. ואפרים עוד היה פה. אפרים היה. מה, כל הלילה אני חושבת רקדנו. יין, עוגיות, משהו. איך הרגשתם? זה עשה לכם, זה כאילו סגר לכם מעגל לגבי כל החלום לעלות לארץ ולהקים פה מדינה? תראי, בוא נגיד ככה, אנחנו לגמרי לא חשבנו על מדינה שלנו, חשבנו קודם כל זאת הארץ שלנו, אבל אני לא חושבת שאנחנו חשבנו על מדינה, עוד לא ידענו במה מדובר, עוד לא ידענו איך זה נראה, לא ידענו איך לאכול את הדבר הזה. משך הזמן... יש לנו מדינה, יש לנו מדינה. משך הזמן פתאום פקחנו עיניים ויש לנו מדינה שלנו. כשהייתי נסעת, יצחק למד על זה... סמינר הקיבוצים? לא, בירושלים, במדריך נוער.
נסעתי ופתאום לא נותנים לעבור, קרה משהו בדרך והאנגלים עיכבו אותנו והביאו אותנו למשטרה ולקחו טביעת אצבעות, הייתה התנגשות באנגלים, משהו כזה, ואז ידענו שהולך להתרחש משהו והתחילה כבר התרגשות שהולך לקראת משהו. אני זוכרת את האוצרים, שאני לפעמים הייתי נוסעת עם ילדת באמצע הלילה לעפולה, והיה אוצר ביוקנעם או שם בעמקים. אני זוכרת עם מאיר דקשבסקי פעם נסעתי. וזה היה לפנות בוקר, זה היה כבר ב5:06. יצאנו מבית החולים, ב7 הוא אומר, בוא ניכנס לשתות כוס קפה. תסתכלי עליי קצת. בשנים ההם, לשתות כוס קפה בבוקר. נכנסים לבית קפה, אז היו שם חיילים אוסטרלים, חיילים אוסטרלים. ואחד שיכור מתנפל על מאיר דקשבסקי, אומר, אוי, צ'ייקובסקי, משהו אחר בעולם, אין. לא כל כך ידענו את היתרונות שיהיה לנו שתהיה מדינה שלנו, כן? חשבנו שככה אפשר גם כן להמשיך, העיקר שהאנגלים לא יהיו פה. העיקר שאתם פה. רגע, מתי עזבו האנגלים? נורא הצטערנו שכל היתר הם לא... מתי עזבו האנגלים? ב-47? 28, 15 במאי. ב-15 במאי. 15 במאי. אז מיד באותה מלחמה. הגישה נולד לפני זה. ב-47 נולדתי שם. שי נולד ב-47, אני זוכרת, ישקר זה היה בחוץ לארץ. אז מינה הגרנסר נסע לקחת אותי, אוטויים אוש, ואנחנו כל כך פחדנו שלא. Von meiner Zeit tut mir also bang und leid, und ich schild dem Tag von meinem Geboren. Kinder, jungen, schöne, süße Blumen, zurück hat ihr schon Mensch kommen. Kinder, hallo, mein süße Treurinke, schwarze Moos, Fröhrike, haben eure schöne Zeitungen. Und meine Mama, Und meine Mama, wie sie fragt mir Leben, hat sie mir getrieben. Und jeder Tipp von meiner Mamas Hand ist mir noch also gut bekannt. Chotschkins Zeichen ist mir nicht geblieben. Und ich mein Stiebel vor die Augen, wir bin geboren auf Gezeugen. Und mein Wiegel sehe ihr dort, steht noch auf ihr Ort. Und wie schnell es ist das als Verfolgen. Und die Rochele, die Kleine, nun. Und ich hab gemeint, also das bleiben meine Kinderjahren, ich hab euch angeboren. Und meine liebe Mama euch verloren. Und kein Stub ist nicht da, kein Fleck. Rochele ist euch weg. Ach, wie schnell ihr bin das alt geboren. להתראות לכם. להתראות. תצליחי בעבודה שלך. חזרנו לך בהרבה ימות. מה, אצלנו? לא, רגע, תכף אני גם באה. כן, הנה, על רקע העץ, על רקע העץ. לא את הלבוי. אפשר לעלות יותר גבוה? קצת על הדשא, תעמדו קצת על הדשא. רגע, אבל בואי תצלמי אותנו. אני רואה כולה הנה כמו. בואי, זה. זה בסדר לא צלמי. רמת השופט. רחל, איפה את? רחל, נעלמת לי. ואת רוצה להצטלם על יד הווילה שלי? בוודאי. אז בואי מחנה, בואי איתה. לא, אני שונאת את המצלמה. נו, אבל את צריכה, את המנחה. איפה לעמוד? כמו שאת עומדת. נהדר. יופי. מה כתוב על השלט? מה כתוב על השלט? ויטקין. אני אמרתי את ויטקין. יופי, רוחלה. לעברית ודחו את הרמז שבהם, מאי סלח, זיכרונות אישיים של בני העיירה, אירועים ותמונות, מושגים כלליים גם על ליטא, על חיי ליטא בכללותה, על הבתי ספר, לימוד השפה העברית, שהיא מאוד התפעלה על הידע שלנו, של הליטבקים בליטאית, תנועות נוער, חתונות ולהבדיל לוויות בעיירה.
והכל מתוך מבחן מדוקדק עם החומר סביר, מקורי, התאמה עם קורות אחרים, והאם משקף החומר את מטרת הספר, לתת תמונה ברורה לקורא, ובייחוד לקורא שלא היה ביד רוטליטה, שאף פעם לא ביקר שמה כמוה, ובהם דוסת תמונה רוטטת של חיים תוססים, מלאי ציפיות, חלומות ושאיפות, שבחלקם התממשו, ובמרביתם, לצערנו ולכאב ליבנו, נהיו למקסם שווא עם השמדת יהודי ליטא ובני דוסת בתוכם. אבל היום, בהחזיקי בידיי את הספר הזה, שהוא כה שווה את העין בצורת עריכתו המקורית והנאה. הרי אני מרגישה כי קהילת דוסת על יהודיה לא שקעה בתהום השכחה, כפי שרצו שונאינו והתפללו לכך. הם חיים ופועלים בספר הזה, מורשתם עולה לנגד עינינו. כמה יופי וחן, פשטות וצניעות, חוכמת חיים עולים מדפי הספר, שהוכן גם ובהשלמה ובידינו תקווה